אישה עכשיו מעלה לכל הרשתות תמונה עם בטן. ויש מישהי כבר 10 שנים לא מצליחה להיכנס להיריון. לא מצליחה. אתם יודעים איזה צער זה בשביל אותה גברת שהיא רואה את התמונה הזאת עכשיו? והצער הזה חס ושלום, מה שזה יכול להזיק, זה אנחנו לא מדברים. אני דיברתי רק על אחת. מה עם מאות? מה עם מאות שזה עושה להם צער? תגיד לי, למה אתה מעלה את זה? למה את מעלה את זה? תשובות מטופשות. סתם אני מעלה. כולם מעלים. נו, אז מה? תהיה שונה מכולם. למה את צריכה לחשוף את הגוף שלך בפני כל כך הרבה אנשים? שיקנו בך? אחרי זה היא מתפלה. למה היא לא מוצאת זיווג? בטח, איפה תמציא זיווג? איפה שאת תפרסם את עצמך? חד ושלום, מה זה נהיה שוק בשר? שאישה צריכה ככה להראות את עצמה? מה זה הדבר הזה? דרכם של בנות ישראל להיות צנועות וקדושות. להסתיר. למה אין לי ברכה בחיים? אומרת התורה שכל מי שרוצה ברכה אי פעם, תסתיר. אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין, אשריך. תסתיר! קנית אוטו חדש? יופי, תעטוף אותו. אל תעלה לפייסבוק שקנית אוטו חדש. למה? אתה גורם לאנשים לקנות. אתה מכניס בזה עין. אתה מכניס בזה דברים גרועים. יש עכשיו ילד שאין לו אבא. ויש את זה אבא אחד. שכל היום מעלה לפייסבוק תמונות עם הילד שלו. ומחבק אותו ומחבק אותו. והילד הזה רואה את זה. וזה גורם לו צער. גדול. והוא גורם לו לקנות. תשאל כל אישה, היית רוצה שהגבר שלך ירצה את הגוף שלך? לא, מה פתאום. אז מה את מראה? לא יודעים שמאחורי הגוף הזה עומד אישה חיננית, אישה עם לב טוב. לא יודעים, מה הוא רואה עכשיו? אובייקט, זה מה שהוא רוצה. יש אישה, רוצה להיות הכי מיוחדת בכל האירוע. את יודעת איזה, מה את גורמת לעצמך? שכולם מתקנו בך. שכל העיניים, כל העיניים שבאירוע היו אלייך. נו מה רע בזה? נו מה טוב בזה? אל תבלוט. אתה בולט, אתה מושך עליך אש. את בולטת, מושכת עלייך אש. באסם, באסמך. אשים לך את הברכה, אומר השם, איפה? באסם. מאחורה.